זה? אני צריך לראות, אני יודעת שכל הכסף הזה, يا شاغلني خليك على راحتك ده انا وحياتك لو اوريك انزحتك واسقيهم يا معلمة على عيني يا معلم حبايبنا يا معلمة على عيني يا معلم الشيشة يا معلمة على عيني يا معلم والويسكي يا معلمة على عيني يا معلم عمر لي يا واد الشيشة حط اللي عليها تحبيشة عمر لي يا واد الشيشة אלי, וואלה, קראתי משהו לא בא בטוב בכלל. דבר. ראיתי פה אחי שתי מלטתים, מסתובבים בתוך השטח שלך אחי, מה אתה אומר על זה? מה שאתה מכיר אותי, נמשיך לסדרני לשטח, דומה כמו השערמה של הוואן. וואלה, אחי, מילה שלך, אני עושה משניהם כרטיסייה, 4 ניקובים בכל אחד. כפר היום, אומרים שעוברים גולגולות של אשכנזים כפר, היום זה היום שלך. כל חיי היו רק סבל וכאב. היום זה יום שלנו. קצת. אני רוצה להתחזות לאלי, אתה היה בן זונה, אתה לוקח את הבא עם הבגדים שלו, מה? איך לך מפה, צא החוצה. קצר וקטן, מתוך הארגמה, שהולכת לגנים של ערבי, וסתם מתנדמם, מתרקן הפרדס, רק שבילים יחידים, טירות יחידות, ניסוי עיניים, הולכות בזמן, בשירות החסידות, מתנדה עם הלב, עוד מעט פנים לסגרי, החלום הדפק בדממה, בדרכי נעלם, באים הדרכים, ניסוי אחינו, וחיי נאמר. מקסים. באופן לעשות שיקוי העבודה שמצאתי. אני מאמין. הרי זה ידוע ששיקוי העבר הוא נחלתם של אנשים כמו אלי בצלאל. אגן וסלאל, זה בשנים שלי. מה שמעתי שמה עבר עכשיו? תראה לי. זכרת, באתם ילדים אתם? בואו אני אראה לכם משהו טוב, בואו מציע לסדר אותך, בואו. אצל הענבים יש לכם. בואו לאוטו. אסי! נשמע אלי. מה העניינים? הכל סבבה. זה בואי תנענתינה, תבואי בריא. שתילי. שומע, תפסתי את שתי השרמית האלה, יושבים בדשא, ענבים, בידי, כל החרטה. דיברתי איתה, אמרתי להם בואו וזה, אני אדאג לכם. קיצר, ימסתי אותם על האוטו, אחים אצלי באוטו, עכשיו נוסעים אותם אלינו,
זה להם טעים עם אמא שלהם. וואלק אחי, אין לי שתי ציפורים במכה אחת באמא שלי. את שניהם עושים על הגרילה היום, אוכלים אותה בתיאבון ככה. גם לך מותי. יאללה בוא. אני אומר לכם פה זה בומבה, זו המעבדה שלי, אל תלחצו מזה שהיא קצת נטושה, למה קפצו עלינו לפני כמה זמן, אבל סידרנו את העניינים, בואו כנסו. זה ממש כנסו. בואו כנסו, אל תדעו, כנסו. דני.